חיל הרפואה הכריז על מבצע כלל צהלי לתרומת דם. והייתי רוצה שכולכם תתגייסו למבצע הזה ותהיו הראשונים לתרום. מה אתם אומרים? ברור. יפה. זה נחמד מאוד וזה חשוב, אדון המבצע. אני מאוד מודה לך. אבל אני אנמי. כן, כולנו יודעים. הקמנו יחידת התרמה באפסנאות, האחראית לתרומות היא צילה, אחות ראשית בחרב. צילה, את יכולה להיכנס. זוהי צילה. הלאה, בוקר טוב. בוקר טוב, חיילים, אני צילה. אתם יכולים לקרוא לי לימפו צילה. כאילו משחק מילים ש... לא חשוב. אני הולכת לקחת מכם המון דם, ממש כמויות אדירות שיכולות להספיק לשני סרטים לפחות על הרפדים. אוקיי, לא מצחיק, לא חשוב. טוב, פשוט אני נורא מתרגשת, אני מצטערת, ככה נכנסתי, פשוט לא ידעתי שתהיי פה. אהלן. ואתה פה גם, אי אפשר לתאר שאתה פה. אהלן. היי. צילה. צילה. מה? צילה. סליחה. בקיצור, אם אתם, יש לכם מחלות כרוניות, אם אתם מרגישים לא טוב, אם אתם אנמיים, אז... כן, אצלנו הכל מתרכז בבן אדם אחד. אוקיי. טוב, אז בואו פשוט להירשם אחריי, בסדר, שיהיה בהצלחה.